טוב, שלום לכם כולכם. היום אנחנו נדבר על מלחמת ששת הימים במסגרת הקורס על מלחמות העם היהודי מאברהם אבינו ועד מלחמת לבנון השנייה, כשהדגש הוא לא על האירועים שהיו, כמובן צריך לדבר על אירועים, אבל הדגש הוא על הלקחים. פעם שעברה אנחנו דיברנו על מבצע קדש, והיום על מלחמת ששת הימים, ואני אחלק את ההרצאה הזאת לשלושה חלקים. חלק ראשון יעסוק בהכנות למלחמה, בהפתעה של המלחמה, במה קרה לקראת המלחמה. חלק שני יעסוק בדבר המרכזי, וזה מבצע מוקד של חיל האוויר, איך הוכרעה המלחמה, איך הוכרעה האויב בשעה הראשונה. למעשה אני כבר אתן לכם את התזה הבסיסית שלי, שמלחמת ששת הימים התנהלה רק שעה אחת בלבד, וכל החמישה ימים פלוס ה-23 שעות זה המרדף מול אויב בורח. נו, אפשר להגיד מצד אחד זה שהצלחנו תוך שעה להכריע אותם זה יוצא מן הכלל, אבל מצד שני זה שבסופו של דבר הכרענו מול אויב בורח, לא צריך כל כך להתפאר על כל המהלכים של הקרקע ושל השריון ושל הצנחנים, ואילו הם באמת היו כל כך מוצלחים כמו שהתפרסם, אז איך כעבור 6 שנים או 6.5 שנים התהפכה הקערה. ואז אנחנו גם נדבר בחלק השלישי של ההרצאה, אנחנו נדבר על זרוע היבשה, שהיא יצאה מהמלחמה עם תהילה גדולה מאוד, לא מוצדקת. נתחיל עם ההכנות. ובכן, לפי המודיעין, לפי אמן, שבראשו עמד אהרון יריב, ששמו יצא לתהילה אחרי שהוא השתחרר, לאור זה שאלי זעיר הנכשל ביום הכיפורים, אז באו ודיברו שאהרון יריב, ואילו אהרון יריב היה ראש אמן לקראת יום הכיפורים, לא היה מחדל המודיעיני. כמובן שהדבר הזה מוטל בספק גדול, כפי שתכף תשמעו. הערכה של אמן, של אגף המודיעין של צה"ל, בסוף 1966, הייתה שלא צפויה מלחמה עד סוף שנות ה-60. למה לא צפויה מלחמה בין היתר? קודם כל, האויב לא מוכן. בית המצרים, שזאת בכל זאת המדינה העיקרית והצבא העיקרי, המצרים היו עסוקים בלחימה בתימן. והערכה הייתה שהמצרים לא ירצו להוציא כוחותיהם מתימן ולהביא אותם לסיני. אבל מה שקרה בפועל, שאמן טעה. ובכן, כמו שהוא טעה לקראת מלחמת יום הכיפורים. הרי מה הייתה מלחמת יום הכיפורים, המחדל המודיעיני? שהייתה קונספציה. מה הייתה קונספציה? שלא תהיה מלחמה, אלא אם, ואנחנו נדבר במדויק כשנדבר על יום הכיפורים. אותו דבר מלפני ששת הימים, לא תהיה מלחמה. אבל כן התפתחה מלחמה. והנה ב-15 לחודש מאי 1967, בדיוק כשצהל ביצע את המצעד שלו במגרש הכדורגל של האוניברסיטה העברית, וכך יצא במקרה שאני בתור סטודנט בן 27, עם רעייתי ועם ביתי דלית ורעייתי שפרה, שמקשיבה גם להרצאה הזאת, אנחנו כך יצא בהגרלה שקיבלנו הזמנה יחד עם אנשים מכובדים, אבל היו גם כאלה כמונו שקיבלו בהגרלה הזמנה, להיות באותו מצעד מצומצם באוניברסיטה העברית. והנה, באותו זמן, פתאום איזה מין תנועה והפסקה, ולא יודעים מה קורה, ומש, ואפילו הבת דלית שאלה מה קורה שם, ולמה לא ממשיכים, ומה שהתברר, שהגיע מידע לרמטכ"ל, לראש אמ"ן, שצבא מצרים צלח את תעלת סואץ, ומתקדם בסיני מזרחה. ואז השאלה הייתה, השאלה שהפיקוד העליון, אמן, המטכ"ל, הממשלה שאלו, מה כוונת המצרים? והערכה של אמן הייתה, שימו לב, תרגיל,
אין להם שום כוונה לתקוף. זאת הייתה הקונספציה. זאת אומרת, הקונספציה התחילה לא ב-73, אלא ב-67. אז מה ההבדל? ההבדל הוא שלקח למצרים זמן לא מועט כדי לרכז את צבאותיהם ממערב לתעלה עד אזור הגבול, נקרא לזה עד אבו הגלה, 30 קילומטר מהגבול שלנו. וזה לקח להם לא מעט זמן, וזאת נקראת תקופת ההמתנה. הפיקוד העליון, גם של צהל וגם של המדינה, זאת אומרת, הפיקוד העליון זה ראש ממשלה לוי אשכול, שר הביטחון לוי אשכול, הרמטכ"ל יצחק רבין, נכנסו להלם, ואפשר להגיד בגדול שלא תפקדו. כיוון שהם לא תפקדו, בצד הצבאי, אני לא אומר שלא דיברו פה, דיברו שם, עשו ישיבות, אבל למעשה הם לא ידעו איך להתמודד עם האתגר הזה. כשנאצר וסגנו עמר ראו שאנחנו בהלם, אז הם ניצלו את ההזדמנות והתקדמו. ולא רק שהתקדמו, אלא הם נתנו הוראה למזכיר האום אותן באותו זמן, לסלק את כל משקפי האום שהם היו באותו זמן צריכים להבטיח, שלפי הסכמי סוף מבצע קדש, מצרים לא תכניס כוחות גדולים לסיני, אבל האום אותן תסכים, נאמר, לסלק את המשקפים, והמשקפים רוכזו במקום אחד והסתלקו, ואז בעצם צבא מצרים התקדם. וכיוון שהוא התקדם, נשאלה השאלה מה עושים. אז אני לא אכנס לכל השאלה הפוליטית והמדינית והיחסים עם ארצות הברית, זה גם נכתב הרבה מאוד. ויש הרבה ספרים, וגם אני פרסמתי את זה בספר הזה שנמצא פה ברקע, מלחמת ששת הימים, איחוד ירושלים, כרך ג' ההיסטוריה של הצנחנים. אבל מה שקרה הוא שהמטה הכללי לא הייתה לו שום תוכנית, הוא לא ידע מה לעשות. ואז רבין, הרמטכ"ל, הלך לבן גוריון, כשבן גוריון היה באופוזיציה באותו זמן, מפלגת רפי, ולהתייעץ איתו, ובן גוריון נתן לו על הראש, ואמר לו באשמתך, ובגלל שאתה היית בלתי זהיר, ולא, וחפוז, ולא אחראי, אתה גרמת לזה, בין היתר במבצע סמוע שהיה ב-66, ובעוד כמה מהלכים, וגם בראיונות שרבי נתן לתקשורת, לעיתון במחנה בעיקר, שאם הסורים לא ימשיכו לפגוע במפעל המים שלנו, וימשיכו במפעל שלהם להטות את מי הירדן, אנחנו נחליף להם את המשטר. לא יודע אם הוא הבין מה שהוא אמר רבין, אבל בכל אופן זה מה שהוא אמר. ברור שהסורים קיבלו את זה ברצינות, וגם ברית המועצות קיבלה את זה ברצינות, ואז היה תרגיל שברית המועצות לחצה על מצרים להכניס את צבאה, בעצם בשביל להרתיע את ישראל מלתקוף את סוריה. בן גוריון אמר לו, באשמתך יש סכנה שמדינת ישראל תושמד. ואז למחרת הלך רבין למשה דיין, גם משה דיין היה באופוזיציה באותה מפלגת רפי, וסיפר לו את כל הסיפור, ואז דיין אמר לו, טוב, תגיד לי, ומה התוכניות שלכם? ואז התוכנית, אמר רבין, הייתה לקחת את רצועת עזה, ולהגיד למצרים, שאם הם לא יפנו את, ואז המצרים כאן בינתיים באותו יום, סגרו את מצרי שארם א-שייח. ואז הוא אמר, אם הם לא יפנו את שארם א-שייח ולא יפנו את סיני, אנחנו לא נחזיר להם את עזה. אז דיין אמר לו, אידיוט. למה שלא יגיד לו? אידיוט, באמת זה תוכנית אידיוטית. אידיוט, הרי המצרים רק ישמחו אם תיקח את רצועת עזה. מה פתאום שהם להפך? פה תיכנס למלכודת. ואז רבין התמוטט. על ההתמוטטות של רבין, ועל כל הפרטים, אני לא רוצה להרחיב את הדיבור בשיחה הזאת, כל מי שמתעניין, אני כתבתי על זה שני כרכים דרך רבין ומורשתו, ותיארתי בדיוק מה שהיה. בכל מקרה, אני רק יכול להגיד לכם שבגדול,
הרמטכ"ל יצחק רבין במלחמת יום הכיפורים לא תפקד. וזה בין היתר אמר לי סגנו חיים בר-לב במשפט הבא, רבין לא ישב על הסוס במלחמה. ומי שמכיר את בר-לב שאהב סוסים ופעם גם שבר את הרגל כשהוא נפל מסוס, הוא יבין את המשפט הזה. אבל זה לא רק זה, תיארתי את זה בפרטי פרטים בדרך רבין ומורשתו. בכל מקום רבין התמוטט ויצא מהתמונה. ואז עזר ויצמן, שהיה ראש אגם, הוא נעשה ממלא מקום הרמטכ"ל. זה שעזר ויצמן נעשה ממלא מקום הרמטכ"ל זה מזל גדול. למה זה מזל? כי ב-1966, בסוף השנה, בכנס ספק סגל פיקוד גבוה, עזר ויצמן, שאז היה עוד מפקד חיל האוויר, אמר שבמלחמה הבאה, אם תהיה, ברור, תמיד מתכננים את המלחמה הבאה. כשתהיה המלחמה הבאה, אז חיל האוויר יפתח אותה בהפצצה של שדות התעופה של המצרים. על זה אמר לו הרמטכ"ל רבין, אתה טועה, אתה לא בעניינים, אתה לא רלוונטי. היום למצרים יש טילים נגד מטוסים, שאם אתה תגיע לשארם א-שייח בדרך הלאה, או תגיע לאבו הגלה, או לאיפה שתגיע, רפיח, אז הטילים יפילו את המטוסים. וכל העניין הזה של לתקוף עם חיל האוויר, הוא עבר זמנו. מה המזל שרבין התמוטט? אתם רואים, הקדוש ברוך הוא התחיל להתערב קודם כל בהתמוטטות רבין. מי שמאמין כמובן. רבין התמוטט, ואז עזר ויצמן, את התוכנית הזאת שאנחנו יודעים אותה כתוכנית מוקד, הוא קבע שככה תיפתח המלחמה. עכשיו, בין היתר, עזר ויצמן רצה לעשות התקפה מקדימה מיד כשהוא קיבל את הפיקוד, או תוך יום, ואז ראו את זה כאיזה מין חפוז וחפזן ולא אחראי וכולי, ומיד מיד קראו לחיים בר-לב, שהיה לפניו ראש אגם, אבל הוא ישב בצרפת בדרך להשתחרר מצהל, ולמד שם מנהל עסקים, קראו לחיים בר-לב שיבוא מיד ארצה, כי יש פה עזר ויצמן המשוגע הזה עוד יסבך אותנו, ואז את הפיקוד על צהל קיבל חיים בר-לב, ולמעשה הרמטכ"ל בפועל במלחמה היה חיים בר-לב. אלא מה? קרה דבר נוסף. כל האירועים האלה עברו מפה לאוזן בציבור. נכון שבעיתונים וברדיו, טלוויזיה, אז לא הייתה, לא כתבו על זה. אבל בציבור הבינו שקורה פה משהו שהפיקוד לא מתפקד. ואכן, בשלב מסוים, בישיבה במטה הכללי, דרשו חלק מהאלופים משר הביטחון לוי אשכול, לתת אישור לעשות התקפה מקדימה, אחרת המצרים יערכו ויתקפו אותנו, ולא יהיה לנו אפשרות להתגונן, או בכל אופן נשלם מחיר כבד מאוד. ואז הגיע בר-לב, אבל התחילו הפגנות, והפגנות, מה שנקרא נשות וינזור העליזות, זאת אומרת, הפגנות של נשות רפי, המפלגת האופוזיציה של בן גוריון ודיין, להחליף את אשכול מתפקיד שר הביטחון. הוא לא מתאים להיות שר הביטחון. בייחוד שקרה המקרה שאשכול דיבר ברדיו וגמגם, כל הסיפור של הגמגם, כי בעצם הוא לא דיבר, הוא קרא. מה הוא קרא? מה שישראל גלילי כתב. אבל ישראל גלילי תיקן משהו, והוא לא בדיוק הבין מה הוא תיקן, כי גלילי לא כל כך היה איש תקשורת רציני, ואז הוא התגמגמגם כשהוא ראה את התיקון, וזה הראה שלפחות בציבור התקבל הרושם שאשכול גם כן פחות או יותר לא בכושר מנטלי, ודרשו להחליף אותו, ומההפגנות האלה בסופו של דבר אשכול הודח. לא הודח מתפקיד שר ראש הממשלה, אבל הודח מתפקיד שר הביטחון, ואז נשאלה השאלה את מי למנות. ואשכול בלחץ של הפגנות, אתם רואים שההפגנות לא התחילו בבלפור, הם היו עוד קודם בתל אביב, ברחוב הירקון 110, ששם היה המזכירות של מפאי, או של, אני יודע, המערך, בכל אופן ההפגנות האלה היו, שצריכים להחליף את אשכול, ואשכול הוחלף בדיין.
ואז יש לנו את דיין, והרמטכ"ל על היה דיין, הרמטכ"ל נקרא לזה, כמעט רמטכ"ל היה בר לב, ולמעשה מי שנתן את ההוראות היה דיין. ואז החליטו בסופו של דבר, בהחלטת, אפשר להגיד, בהכרעה של דיין, בחמישה, ביום שני, חמישה לחודש יוני 1967, לתקוף עם חיל האוויר. זה פחות או יותר השלב הראשון. באותו זמן אני יכול להגיד משהו על עצמי, אני הייתי אז במילואים בצנחנים, בדרך כלל במילואים בין המלחמות, היסטוריון של הצנחנים, אבל במלחמה הייתי חובש קרבי, ואז אני בהחלט זוכר יחד עם חטיבה, אני הייתי במילואים אבל בחטיבה הסדירה, ואז אני זוכר שהיינו בחורשה על יד קיבוץ סעד, והיו אימונים, והיו תרגולים, והיו דיבורים, והנה פתאום באותו יום בבוקר, אנחנו התקדמנו לכיוון רפיח, ופחות או יותר בשעה רבע לשמונה בבוקר, טסו מטוסים מעלינו, והיה ברור שיש פה מלחמה. זה עד המלחמה, זה החלק הראשון של ההרצאה. החלק השני של ההרצאה עוסק בחיל האוויר. עוסק בהכרעה. כמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, מלחמת יום הכיפורי, מלחמת ששת הימים, זה מלחמה שהוכרעה תוך שעה. על ידי מי הוכרעה? על ידי חיל האוויר. מה הציבור יודע? הציבור יודע שטייסינו המקצועיים, שהם הכי טובים בעולם, הצליחו להגיע לבסיסים של שדות התעופה, גם בסיני וגם במצרים, להשמיד אותם, ובצורה כזאת, למעשה הוכרעה המלחמה. אבל זה לא הסיפור האמיתי. נכון שהמטוסים הגיעו, אבל הם הגיעו במה? בתוכנית מוקד. בתוכנית מוקד תוכננה כבר מ-1962. ואחרי שתוכננה התוכנית הזאת, לא בדיוק מה שביצעו, כמובן שכל תוכנית היא בסיס לשינויים, גם לשינויים במהלך השנים וגם תוך כדי המלחמה, אבל בחיל האוויר מחלקת הפיקוח קבעה שאין סיכוי לבצע את התוכנית הזאת, וצריך להוריד את התוכנית הזאת מסדר היום. המזל הוא שסגן מפקד חיל האוויר, שבמלחמת יום, ששת הימים היה מפקד חיל האוויר, מוטי הוד, קבע שאומנם התוכנית גרועה, אפילו הוא קבע שהיא גרועה, אבל אין תוכנית אחרת, אז אנחנו צריכים שיהיה תוכנית, אז בינתיים זאת התוכנית, כשבכלל אמרו אין תוכנית אחרת, אבל בסדר, כמו שביום הכיפורים סמכו אל חיל האוויר, אז בששת הימים, חיל האוויר לקראת ששת הימים, סמך על השריון או סמך על הצמחנים, שהם יעשו את העבודה וחיל האוויר יחפה עליהם. כי הרי התוכנית הזאת, תוכנית מוקד, לא טובה. עכשיו, למה היא לא טובה? כי בתלפי תוכנית מוקד צריך היה להשמיד את שדות התעופה של המצרים. אבל אם תשמיד אותם, הם יראו אותך. ואם יראו אותך, אז כמו שאמר רבין בדיון ב-66, היה להם טילים באותו זמן, טילי סם 2, אני יודע, אולי גם כמה 3, כנראה לא, אבל סם 2, טילים טובים כמובן, והטילים נגד מטוסים תמיד קיבלו מברית המועצות, וברית המועצות שחיל האוויר המערבי טוב ממנה, ולא יכלו להתחרות עם האמריקאים, אבל הם התאמצו לנטרל את חיל האוויר של נאטו בעזרת טילים מתוחכמים. ובכן, המצרים קיבלו את הטילים האלה, וגם היו מפעילים של רוסיים ואחרים מהגוש המזרחי, גרמנים ואחרים, שהם הכשירו את המצרים, וגם מדי חלק מהדברים הפעילו בעצמם. ובכן, אמרו, מה יקרה אם אנחנו נלך ונבצע את תוכנית מוקד, נפסיד את חיל האוויר, יפילו את המטוסים, ואז לא נוכל להגן על שמי המדינה, וברור שהם לא רק ינצחו אותנו, אולי גם ישמידו את המדינה. ותראו מה שקרה. קרו פה כמה דברים. מצד אחד, הצרפתים פיתחו מין מכשיר שנקרא יבלת. ומהו המכשיר שנקרא יבלת? שאתה יכול מרחוק לנטרל את כל מכשירי המקם של האויב.
אם אתה יודע כמובן את הקודים שלו, אתה יכול לנטרל את הכל. ואז מה שקרה הוא שהיבלת הזאת נשלח איש מצהל לצרפת, הוא למד מהצרפתים והצליחו לקנות מהצרפתים שתי יבלות. זאת אומרת, מין מכשיר שיכול לנטרל את המקמים של האויב. אבל זה לא מספיק. בין היתר, במקביל, היה יהודי אחד בחיל האוויר בשם יוסקן האור, שהוא היה מהנדס אלקטרוניקה, והוא פיתח כבר לפני מלחמת ששת ימים, אבל סמוך לששת ימים, את הרקפת. מהי הרקפת? הרקפת היא מכשיר לוחמה אלקטרונית למד א', שבעזרתו אתה יכול לראות מה המקם רואה. אז אם אתה יכול לראות מה המקם רואה, אתה גם יכול לראות מה המקם לא רואה. וכיוון שהמקם לא רואה, אז אתה, ואתה יודע מה הוא לא רואה, שינו את כל תוכנית מוקד, את הביצוע של מוקד, את המסלול של מוקד, ושלחו את המטוסים במקומות שהמקם לא רואה. בינתיים פיתחו עוד דבר אחד, פיתחו את מאירה. ומי זאת מאירה או מי זה מאירה? זה מכשיר שאתה גם קולט את כל מה שהמקם של האויב מדווח למרכז שלו, מדווח לפיקוד, מדווח לפיקוד ומשם לפיקוד העליון. ובכן, אנחנו פיתחנו וגם קנינו את היבלת, את שתי היבלות, גם פיתחנו את הרקפת, גם פיתחנו את המאירה, וכל זה היה סודי שבסודי. יצא כך ששנתיים לפני מותו של יוסקן האור זה, התגלה לי מי זה יוסקן האור, והוא היה בבית אבות סיעודי. ובמשך שנתיים, תסלחו לי שומרי השבת, מדי שבת במשך שנתיים ביקרתי אצלו, הראש שלו היה 100%, הגוף היה כבר עם בעיות קשות, והוא סיפר לי שנתיים מדי שבת, והקלטתי את הכל, איך הוא פיתח, איך זה התפתח, מה היה, שאני לא רוצה עכשיו להרחיב את הדיבור, כי זה סיפור בפני עצמו כל פרשת יוסקן האור. אבל הוא אמר לי שכשהוא סיים זמן קצר לפני מלחמת ששת הימים להשלים את עניין הרקפת, שזה היה דבר מרכזי, קריטי, בעניין הצלחת מוקד, רק לשני אנשים הוא הראה את הפיתוח. למפקד חיל האוויר מוטי הוד וליצחק רבין. וכשיצחק רבין ראה מה שמראה הרקפת, הוא פרץ בבכי. טוב, כמובן יוסקה לא ידע שרבין היה פוסט-טראומטי מאז מלחמת העצמאות, אז גם טבעי שהוא יפרוץ בבכי, כי כמו שידוע, היה לו איזה חרדה גדולה, והוא אפילו הושפז, אבל זה לפרטים אני לא רוצה להיכנס. אז עכשיו בהרצאה הזאת. בכל מקרה, לחיל האוויר היו אמצעים, ואז כשהחליטו באמת לעשות התקפה מקדימה, ובמקביל זרוע יבשה, אוגדה בפיקוד אלוף ישראל טל, היא תתקדם יחד עם חטיבה 35, שאני השתייכת אליה, אז הייתי חלק מהעניין, ויחד עם חטיבה 7 בפיקוד גורדיש, היא תכבוש את רפיח ותתקדם לאלריש, ותיקח גם את חן יונס ואת את עזה. אבל פה כבר אנחנו מגיעים לבעיה שנתקלנו בה במבצע קדש. לפיקוד העליון לא הייתה שליטה על כוחות היבשה. וההחלטה הייתה, אני מקדים את המאוחר, ההחלטה הייתה לא לקחת את העיר עזה, בסופו של דבר לקחנו את עזה, ואנחנו עם עזה זאת מסובכים עד היום, עדיף שהמצרים ישלטו עליה גם אז וגם היום, וההחלטה של דיין הייתה שלא כדאי לנו את עזה, ובסופו של דבר צהל לקח את עזה בבחינת ניצול הצלחה. טוב. ואני שוב יכול לספר לכם שבשלב הראשון של ההתקפה על עזה, חטיבה 11 לא הצליחה, ואז שלחו את 35, ואני הייתי בחוד, ואפשר להגיד שבכיבוש עזה, בניגוד לפקודה, אני לקחתי חלק. אז אני יודע את זה ממקור ראשון.
ובכן, נחזור לחיל האוויר. פה קרו כמה דברים, או כאוטים במידה גבוהה, או שהקדוש ברוך הוא יתערב. והדברים האלה הם אולי הדברים הכי מעניינים, וגם הכי, נגיד, מורים לנו להפיק לקחים, לגבי המלחמות הבאות, אותם דברים מעניינים שקרו. דבר ראשון, זה שלמרות שלמצרים היה מקם, המקמים לא היו חזקים מאוד. אבל הירדנים היה מקם חזק מאוד שקיבל מקם בריטי. והמקם הזה כיסה את כל ארץ ישראל, וכל מטוס שעלה לשמיים, המקם קלט אותו. נו, תסכימו איתי שאם עולים לא מטוס אחד, אלא עולים 200 מטוסים לשמיים, המקם הירדני קולט, וירדן הייתה שותפה הרי בברית עם מצרים ועם סוריה, וברור שהיא צריכה לדווח למצרים שמטוסים עולים. והנה קרה הדבר הבא. המפקד של המקם כל יום היה צריך להחליף את הסיסמה. והנה הוא דיווח למצרים, לקולגה שלו במצרים, שעולים מטוסים. אבל איזה סיסמה הוא דיווח? את הסיסמה של יום אתמול. באמת, ביום ראשון עלו מטוסים. אז עלו מטוסים, תרגלו וכולי, ואפילו בשביל הטעיה, טסו לכיוון ירדן דווקא, וכמובן טסו לעוד מקומות. והנה הוא מדווח, אבל לא את הסיסמה שנקבעה לחמישה לחודש, אלא את הסיסמה שנקבעה לארבעה לחודש. נו, אפשר להגיד שאוסש זה מקרה, או שאולי המוסד עשה פה איזה תרגיל שעד היום לא נחשף. איך זה קרה, אין לנו ידיעות, אבל זה לא הדבר היחיד. היה דבר נוסף. אני חוזר לעניין היבלת. הצהל העלה ברמת דוד שני מטוסי ווטור עם שתי יבלות. מה היו היבלות? יבלת זה כמובן מילת קוד. היו בו מכשירים אלקטרוניים, שהם היו צריכים לקבל את הקודים של המקמים, והם היו מתבייתים על המקדים ומחבים אותם. נו, אז עכשיו, תוך כדי הטיסה, לא רק שאנחנו נטוס בנתיבים מוסתרים, אלא כל בכל זאת בשלב מסוים צריך לעלות, אתה לא יכול כל הזמן להיות מוסתר. אז בשלב הזה שאתה מנסה לעלות, המקם מת. אבל מה שקורה עם היבלת הזאת, שהיא צריכה לחבות מקם מסוים, ששדה תעופה מסוים, אבל אנחנו תקפנו מספר שדות תעופה, ולכל שדה תעופה היה המקם שהתאים לו. אז מה אתה עושה בעניין הזה? ובכן, מה אתה עושה עם המקם הזה? ואז קרה, אם אפשר לומר, טעות. אבל אם קרה טעות, וטעות חיובית, אז שוב, אולי זה כאוטי, ואולי הקדוש ברוך הוא יתערב. יותר מדי פעמים אולי הקדוש ברוך הוא מתערב. האחראי על המקם, על היבלת, סליחה, אותו יהודי, באותו זמן היה בסך הכל סמל ראשון, שטס לצרפת ולמד את כל העניין, והיה צריך לכוון אל המקם המסוים שהוא קיבל, שהוא קיבל את הקוד, טעה, והוא הלך לכל הרוחב של הקודים, וכיוון שהוא הלך לכל הרוחב, בטעות, בלי שהוא בכלל ידע את זה, הוא קיבע את כל המקמים. נו, תסכימו איתי שזה בבחינת נס, שיש טעויות כאלה, והטעויות האלה בדרך כלל טעות מזיקה, אבל הטעות הזאת הועילה, אולי היא אחראית בכלל, לזה שאנחנו הכרנו את המצרים כבר ביום הראשון. דרך אגב, אני את הסיפור הזה שאני מספר לכם, לא ידעתי עד לפני 3/4 שעה. אבל אותו בן אדם שהוא היה אחראי על היבלות, שלח לי אימייל ושלח לי פרק שלם איך הוא עשה את זה. אבל לא היה לי זמן היום לקרוא את כל הפרק, פרק ארוך. ואז הרמתי לו טלפון, ופחות או יותר משעה 7:15 עד 7:45, הוא סיפר לי את מה שאני מספר לכם. אז תסכימו איתי, כמעט הייתי אומר שגם זה איזה פלא.
אבל יש פה סדרה שלמה של דברים כאוטיים לא מתוכננים. אבל חברים, קרה דבר נוסף. קרה דבר נוסף. כשהמטוסים שלנו הגיעו לאזור תעלת סואץ, בדיוק, בדיוק, הפילד מרשל אמר, שהוא נגיד סגן של נאצר ומפקד הצבא העליון, לא הרמטכ"ל, מעל הרמטכ"ל, בדיוק טס מקהיר לאחד הבסיסים בסיני. ואז יחד איתו היה גם מפקד חיל האוויר המצרי וראש האג"ם המצרי, זאת אומרת האנשים הבכירים ביותר במטכ"ל המצרי. והנה הוא מגיע לאזור תעלת סואץ, ומהחלון הוא רואה מטוסים. ומה כתוב על המטוסים? הם. אז הוא שואל את מפקד חיל האוויר, תגיד, מה זה, זה מטוסים שלנו, זה מיגים, מיגים רוסיים? אז אומר לו מפקד חיל האוויר המצרי, לא, זה מיראז'ים ישראל, צרפתים ישראליים. מה? מאיפה? ואז הוא מתקשר לבסיס שהוא צריך היה להגיע אליו, ואז נאמר לו מהבסיס שהבסיס הותקף, שדה התעופה הופצץ ואין לו מה לבוא כי הוא לא יכול לנחות. ואז הוא ניסה לנחות מאיזשהו בסיס, מאיזשהו שדה תעופה ממערב לתעלת סואץ, וגם הוא הופצץ. ואז הוא טס לקהיר, ירד שם בשדה התעופה בקהיר, נסע למפקדה שלו, אותו אמר, ישב שם יום שלם ומי יודע מה הוא עשה, ולמחרת, זאת אומרת ביום השני למלחמה, נתן פקודה לכל המפקדים המצריים לנטוש את חייליהם ולהתקדם בכל צורה שהם יכולים, אפילו בריצה, אבל יהיו להם כלי רכב, לתעלת סואץ ולעבור את תעלת סואץ כדי לבנות צבא חדש. כמובן שלא כולם עשו את זה, לא כולם נטשו, היו כאלה שנשארו, כאלה שלא, אבל בסך הכל הפקודה הכללית הייתה לא רק פקודה של נסיגה, פקודה של בריחה. ואכן הרבה מאוד חיילים שלנו שתפקדו בסיני, אחד הדברים שהפתירו אותם, שרואים מצרים הולכים יחפים בחולות לכיוון מערב. נו, תסכימו איתי שכל הסדרה הזאת, זאת סדרה מיוחדת במינה, שאין ברירה אלא להאמין באיזה אנרגיה קוגניטיבית גבוהה שהיא מכוונת את הדברים, והפעם כיוונה את זה לטובתנו. ואכן, אחת ההוכחות לזה, שזה אכן הכריע את המלחמה, לא ההוכחה היחידה, כאן, מה שאני מספר לכם, אם אכן זה נכון, אז זה לבד מדבר בזכות עצמו. אבל חברים, כבר אז הבינו את זה. ותארו לעצמכם, שביום השלישי למלחמה, מתוך שישה ימים, הבהילו את יוסקה נאור, שהוא בעצם הגיבור הגדול של ששת הימים, לא רבין ואפילו לא מוטי הוד, ולא אני יודע מדיין, יוסקה נאור. הבהילו אותו לירושלים, ותוך כדי המלחמה, בבונקר של הפיקוד בירושלים, נתנו לו את פרס ביטחון ישראל, שזה הפרס השני שהוא קיבל, ולפני זה קיבל פרס אחר, על מה? על פיתוח אחר. זה באמת סיפור יפה מאוד, שבסך הכל לא זכה לתהודה רבה, פה ושם אני פרסמתי, גם אחרים פרסמו, אבל בגדול התקשורת וההיסטוריונים הישראלים לא כך עסקו בזה, ולמה לא עסקו בזה? כי אם באמת יוסקה נאור, הוא בחוכמתו, ביצירותו, הוא זה שהכריע את מלחמת ששת הימים, אז איפה טליק, איפה השריון, איפה אריק שרון, איפה רבין, איפה ברלב, איפה דיין, כולם צריכים לקבל את התהילה, ובין היתר גם אחת העילות לזה, אני אולי עילה מוצדקת, שכל העניין של הלמד אלף, הלוחמה האלקטרונית, היה סודי שבסודי שבסודי. ואת כל מה שאני מספר לכם עכשיו, כמובן מאז מלחמת ששת הימים, יש לנו 50 שנה ומעלה, אבל מאז מלחמת ששת הימים כבר פותחו דברים הרבה יותר מתוחכמים, כמו שראינו במלחמת לבנון הראשונה, מבצע ארצב 19, שהשמידו ביום אחד את כל סוללות הטילים המתוחכמים של הסורים בעירה,
בלבנון, ואיזה 80 מטוסים סורים, בלי שמטוס אחד שלנו נפל, שאלה היו כמובן פיתוחים יותר טובים מאלה של ששת הימים, אבל בינתיים כבר, אני פרסמתי כמה פעמים, ואז אפשר גם עכשיו לפרסם את זה, למרות שרוב האנשים עדיין לא יודעים את זה. בכל מקרה, זה מה שקרה עם חיל האוויר.